שלום, קים, מרקר אינשורנס, והיום אני רוצה לדבר על ביטוח הצפות. אני כבר דיברתי על ביטוח הצפות בעבר, אבל היום אני רוצה לדבר על ביטוח הצפות של השוק הפרטי. אז קודם כל אני מזכירה שביטוח בית או DP1, DP3 או commercial, שזה הביטוח המסחרי, הרגיל לא מכסה הצפות. הצפות לא כלול בפוליסות האלה. את הצפות קונים דרך שתי תוכניות, ואני אדבר יותר על התוכנית השנייה היום. אחד זה ה-NFIP, ה-National Flood Insurance Program, שזה הממשלה הפדרלית, דרך פימה, והשנייה זה השוק הפרטי. היתרון בשוק הפרטי זה הנקודה שאתם יכולים לקבל את מלוא הערך של הבית. אז למה אני מתכוונת ומה ההבדלים בין שתי הסוגים של הפוליסות. אז קודם כל, ה-NFIP, אם הבית שלך מבוטח ליותר מהמקסימום שאפשר לקנות בתוכנית, שזה $250,000 לבית, או אם זה בניין מסחרי, $500,000. אז בוא לדוגמה, יש לנו בית שהוא שווה, שהערך הבנייה החדשה שלו הוא $500,000, לבנות מחדש את הבית $500,000. אם אנחנו קונים את התוכנית דרך ה-NFIP, אז המקסימום שאנחנו קונים זה $250,000. בגלל שאנחנו לא מבטחים את הבית עד לערכו המלא, אז ה-evaluation, הצורה שהם ישלמו את הפוליסה, הולכת להיות actual cash value, מורידים את הפחת. אם אנחנו מבטחים בית $250,000, והמקסימום שאפשר לקנות בתוכנית זה $250,000, אנחנו נקבל replacement cost value, הערך לבנות מחדש. בשוק הפרטי זה עובד בצורה אחרת. אחד, אפשר לקנות פוליסות בדיוק כמו ב-NFIP עד $250,000. למשל, אם יש לך משכנתה, זה כל מה שהם דורשים, הם לא דורשים יותר מזה, אז אפשר עדיין לקנות עד $250,000, רק לזכור שבזמן שיהיה תביעה, וזה יהיה בנושא של בית שהערך שלו מעל $250,000, הצורה שישלמו יכלול את הפחת. אבל אפשר גם לקנות פוליסה בשוק הפרטי למלוא הערך. אז אם הבית לבנות מחדש עולה $300,000, אפשר לקנות פוליסה ב$300,000, והוא יהיה replacement cost, כמה עולה לבנות מחדש. אופציה שנייה היא לקנות פוליסה דרך ה-NFIP עד $250,000, ואז לקנות פוליסה שנייה, עוד פוליסה, שתכסה את $50,000 שחסר, ואז הצורת תשלום תהיה replacement cost value. כדי להסביר את החשיבות של flood insurance, אם אתם הולכים לאתר שלי, markerinsurance.com, ותחת המוצר flood insurance, ולוחצים על הלינק הזה פה, אתם מגיעים לאילוסטרציה שמראה בעצם מה הנזק יכול לקרות. אז אם אנחנו מסתכלים על בית של 1,000 square feet, 12 אינצ'ס של גשם, זה בערך $30,000 נזק. אותו 12 אינץ' של גשם בבית של 2,500 square feet, זה $72,000 וכן הלאה, $5,000 בית, 5,000 square feet בית, אנחנו מסתכלים על כמעט $150,000 נזק. אז אתם מבינים שכשיש הצפה, זה הופך להיות פוליסה שמאוד מאוד כדאית. בווידאוים הקודמים שלי כבר הסברתי שרוב המשקיעים שלי לא קונים את הביטוח הצפות. אני לא מצדיקה את זה. אני מבינה למה הם לא קונים, כי זה יקר, אבל כשאתם רואים את המספרים האלה, אתם גם רואים את החשיבות של זה ואת הצורך בזה, אז זה דבר שצריך לשקול. כן, מרקר אינשורנס, אני מקווה שאתם עוקבים אחריי ביוטיוב.
בצ'אנל שלי, שיש אותו כמובן בעברית. אם יש שאלות, בבקשה לפנות אליי בפרטי.